חזרנו הביתה, אנחנו גובעים ברעב, מתים הרעב, לא אכלנו כלום. אמרתי, אני אכין לנו משהו בזריז כזה. אלירן, שים ביצים על האש לביצה קשה. אני בינתיים מכינה לנו את החומוס. תקשיבו, 2 דקות, זה כבר ארוחה שאני עושה כמה פעמים בשבוע, זה פשוט כל כך קל וטעים. זה מוצר שהם פיתחו מבית היוצר של סקיני פסטה. זה אבקה שמכינים תוך 2 דקות חומוס ללא חומרים משמרים, ללא תוספים של טעם, ריח, צבע. יש פה ברשימת הרכיבים גרגירי חומוס מבושלים, כלואים וטחונים 90% וסומסום 10%. זה הכל. ללא גלוטן, 22 גרם חלבון ל-100 גרם אבקה, שזה המון. הכי פשוט בעולם להכין את זה, מתכון לעצלנים, כיתה א', כמו שאני אומרת לכם. כמובן שגם המוצר כשר, לא צריך להחסן אותו בקירור, אפשר לקחת אותו לטיסות, להכין בחול, מי ששומרת ולוקחתי את הדברים. הכי פשוט בעולם. אני אראה לכם עכשיו איך עושים את זה. צריך או נינג'ה או בלנדר מוד. אלירן, ביצים. אני לוקחת כוס מהחומיקס ושמה, אני שמה בכוס מידה כדי להראות לכם, כוס אחת, פשוט שמה ישר במערבל מזון או בכלי המתאים. מוסיפה כוס מים קרים. מוסיפה 4 כפות מיץ לימון. ומעבירה למערבל מזון ל-2-3 דקות. זהו, זה הכל. אחר כך אני אוסיף את הטחינה. תכף אני אראה לכם. טוב, זה רגע. אחרי 2-3 דקות אני מוסיפה כפית מלח ואת הטחינה הגולמית שלנו. ואחרי חצי דקה זו התוצאה, חומוס קרמי בטירוף, טעים בטירוף שאתם לא מבינות בכלל. תראו את החומוס. קצת פפריקה, שמנמז, ביצה. טאדאם! זהו, המנה שלי מוכנה. עשיתי לי פיתה 99 על הגז. איזה ביס. נעשה פה עוד ככה. אני אוהבת מלא חומוס. ביצה קשה. וואו. בוא ננסה. אם זה עובד ביחד או לא. זה כמו הבוריק הזה שאמרתם לי, לא? אמרתם לי שבוריק זה כמו דפי זה. אז הנה, עשיתי בוריק מינוס הטיגון. נכון? קצת אחת. קטלני? קטלני ביחד. וואו. נדיר.